סבתא מיוחדת, כתבה ריקי זקן. סבתא שלי מאוד מיוחדת, תמיד היא שמחה, תמיד מחייכת. מכירים אותה הרבה אנשים, אבל כשהיא איתי, היא רק שלי. היא מכינה את האוכל שאני הכי אוהב. עם תבלין סודי, היא קוראת לו תבלין הלב. אי אפשר באמת לקנות כזה. לפני השינה היא מרשה לי עוד שעה, ואני מקבל עוד ממתק, למרות שמותר לי רק שלושה. אני לא מגלה, זה סוד קטן שלי ושל סבתא. סבתא שלי מאוד מיוחדת. היא באה והולכת, ותמיד אליי חוזרת. סבתא שלי היא בהחלט אספנית. יש לה אוסף משקפיים ואוסף תכשיטים, אוסף תמונות, אוסף שעונים ואוסף סירים. ויש אוספים רק שלה ושלי. אוסף אבנים מהגינה, אוסף צדפים מחוף הים, אוסף בלוטים ואוסף ציורים. רק את אוסף החרקים היא לא מרשה לשמור, הם חייבים לטבע לחזור. סבתא שלי מאוד מיוחדת, ואני אותה אוהב בלב.